אנחנו נמצאים פה בבית הכנסת מאוד מיוחד לכאורה, אבל זה בית הכנסת פרטי לעדה התימנית שבנה הרב בר יוחאי דחבש צמוד לביתו. וכאן, ובבית הסמוך, כאן אירע החורבן הגדול. תשעה באב, תשפ"ד, ואנחנו ממשיכים במסע אל אנשים ומשפחות שבשנה האחרונה חוו סוג של חורבן, אבל כמו אבותינו לפני אלפי שנים, כמו עם ישראל כולו, הם ידעו לקום מתוך החול, מתוך האפר, ולבנות את עצמם מחדש. המחבלים, המרושעים, אולי יוכלו לפגוע והצליחו לפגוע בדברים הגשמיים הפיזיים, אבל בקניין הרוחני שלנו, הם לא הצליחו ולא יצליחו מעולם לפגוע. איתנו נמצא הרב בר יוחאי דחבש, שלום לך, יום עצוב, יום קשה, אבל יום עם המון תקווה. כנבואתו של רבי עקיבא, שכשראת השואלים, מילה פיו צחוק ואמר, הנה החורבן התקיים, עכשיו זמן הגאולה. אנחנו נחזיר אותך לתאריך הזה, שמחת תורה האחרון. אתם פה שעה בערך? אנחנו התעוררנו. הטיל נפל בסביבות השעה. אז אומר, אני מדבר על הזמן של נפילת הטיל. 11:15. ואתה בעצם מקיים פה תפילה. תפילת חג. ואתם בדיוק עומדים בקטע של? ברכת כהנים. ברכת כהנים. זאת אומרת שכאן ברחבה שלפני ארון הקודש שמאחוריי, עומדים הכהנים ומברכים, וכל נפץ גדול נשמע. הבית כאן בסמוך, 1.5 מטר מהבית כנסת, מקבל טיל, בית לא מאויש, בית בבנייה, ומהעדף נהרס הבית של הרב בר יוחאי. אכן כן, כמו שהרבי ישי אומר, ב-11:15 אנחנו עומדים באמצע ברכת כהנים. של תפילת מוסף של חג. של תפילת מוסף. אני אקדים שלפני כן, לפני תפילת מוסף, אשתי הגיעה ואמרה שעבר ביטחון של נתיבות. בעצם מהבוקר היה פה יירוטים ועניינים. מהבוקר אנחנו רואים את כל היירוטים וכל הזעקות. אנחנו כל פעם רצנו למקלט שצמוד לבית והכל. לפני מוסף הגיע הביטחון ואמרו שיש חדיה שמחבלים לנתיבות. זאת אומרת, זה פעם ראשונה שאתה שומע שקורה משהו מעל עניין של הפגזות. נכון, זה הפעם הראשונה. אנחנו היינו פה באמצע התפילה. ברוך השם, עברנו את כל התפילה עם הקריאות של התורה. כמה אנשים פה בבית כנסת המיוחד הזה שהקמת? 60 אנשים היו. 60 אנשים מתפללים יושבים פה בתוך הבית הכנסת? נכון. במרחק של 2 מטר? נכון. עכשיו, לציין שלפני כן שהגיעו האופק, הביטחון של נתיבות והודיעו שיש את החדיה של מחבלים, אז הודענו למתפללים, שמי שרוצה ללכת לאשתו, לילדים, לראות מה קורה שלא יפחדו, שילך לשם, מי שלא, יישאר פה. המתפללים היו אמורים לאכול פה אצלנו בבית. אנחנו בדרך כלל עושים גיבוש לכל המתפללים, שבשמחת תורה, אחרי התפילה כולם מתאספים, הנשים והילדים והגברים, הגברים יש את הסוכה בחוץ, ששם השולחנות היו, הנשים בתוך הבית, בסלון, ואנחנו נשים בחוץ. אז הנה, כמו שאתם רואים, אמילה ניהל את המצלמה, הוא יראה את הבית שקיבל את הפגיעה הישירה, כאן בקומה העליונה. אגב, גם נס, בית בבנייה מכל הבתים פה באזור המאוישים, הבית שקיבל את הפגיעה ישירה, זה הבית הזה. מהעדף ומהרסיסים שעפים לכל עבר, הבית של הרב בר יוחאי. והבית כנסת סופגים את הרסיסים, עוד אפשר לראות, אתם בטח רואים על הקירות, בכל מקום כאן, צלקות על הקירות מהפגיעה, ובעצם אתם פה במרחק של 2 מטר, ניצלים ממוות כולכם. נכון. אשתי הייתה פה בעזרת נשים, שהיא הייתה הכי קרובה. כן, ישבה פה בפנים בעזרת נכון. נשים. נכון, היא ועוד מתפללת, כן. עפו. מהכיסא, פשוט עפו, פיזית, מהעדף. עפו מהכיסא, אשתי נכנסו לרסיסים לבטן, לרגליים, והמתפללת השנייה, עטפה רסיסים בצבא. אבל כולם ברוך שהם בריאים ויש להם יום. ברוך שהם כולם חיים. אז הודענו למי שרוצה ללכת, אז חלק מהמתפללים הלכו, אלה שנשארו, סגרנו, נעלנו את השערים, ואנחנו יודעים שעכשיו זה רק תפילה. אחי אמר, בתור פסק הלכה, אומר, זה ודאי וזה ספק. אנחנו כל הזמן שומעים מזעקות ולא יודעים מה קורה. עכשיו זה ודאי שיש חדירה של מחבלים, אז זה יכול להיות סכנה יותר גדולה, להישאר בבית כנסת. נשארנו בבית כנסת. המבצר היהודי של כל הדורות. כן. תפילת מוסף, אתם שומעים פיצוץ אדיר. כן, אני עליתי להתפלל מוסף, חזם, בדרך כלל אני לא עולה, בגלל הבעיות של הברכיים שלי, אבל הילדים לחצו, תעלה להתפלל חזם. ואתה מתפלל מכל הלב, עם כל השמועות והחדשות. נכון, זה היה מוסף, אחרי שאמרנו שם את התיקון. אז עליתי להתפלל, הגענו לחזרת השץ, בברכת כהנים, בדרך כלל הילדים
אני מברך אותם שהם מתחת לטלית. כולם מתחת לטלית. כמו שידוע, יש לי 16 ילדים, ברוך השם, ועוד... בלי עין הרע, 16 ילדים, בלי עין הרע. אז נכנסו מתחת לטלית, כל מי שיכול להיכנס, ובאמצע ברכת כהנים, יש לי לקראת הסוף אולי, פתאום היה זעקה, ואנחנו באינסטינקט כזה כאילו רגל ללכת, אבל רגע, לא יש מחבלים, אז תישאר. נשארנו, לא עבר כמה שניות, ופתאום פיצוץ אדיר הריד את הכל. צריכים להסביר שהבית עצמו לא קיבל פגיעה של טיל, אבל העדף, העדף הוא היה עצום. אתם רואים את התמונות שאנחנו מצלמים כרגע בבית, איך נראה הבית, איך הכל קרס ונפל, אבל הבית כנסת משום מה, בחסדי שמיים, נשאר שלם חוץ מכמה רסיסים שחודרים ופוצעים. רסיסים והקירות שזזו. כן, אתם יכולים לראות גם את הנס, את הבטון פה, את החורים שנעשה. זהו, אפילו על רצפת הבטון יש צלקות מה... מכתשים. מכתשים בדיוק מהרסיסים שעפים מהבניין הזה. כל מה שקורה לבית זה שכל הבית מתרומם פשוט מהעדף, נכון? אבל הם מוגנים בתוך בית המדרש, בתוך בית השם, וניצלים ממוות בטוח. מה אתה עושה באותו רגע כיהודי שעומד באמצע תפילתו ו... יפה, עכשיו אנחנו באותו רגע, כאילו, אני מתחת לטלית, רואים עשן, חושך, זכוכיות נפלו, אני מיישר באינסטינקט מעיף את הטלית החוצה, שואל מה קורה, היה שקט מוחלט שאין לי הסבר מה זה, ושואלים מה קורה כאן, מישהו נפצע, הבנו שקרה משהו, שואלים מישהו נפצע, אז האחיין שלי אומר לי, כן, כן, כואב לי בגב. אני מסתכל, אני רואה שיש לו... צריך לומר שאתה מתנדב בזקה הרבה מאוד שנים, אתה חובש, אתה פרמדיק, מפקד זקה בנתיבות. אז אתה מיד רואה כבר שיש פה מאבחן פציעה. ראיתי את זה ככה, באינסטינקט הראשון, בדקתי מה יש, מי יש עוד פצועים, אני רואה שברוך השם כולם פצועים קל. אחי שהיה לידי, ליד הבן שלו, הוא בא לכיוון הבן שלו לראות מה קורה, ופתאום אני רואה אותו משתתח לידי. אומר לי, איי, איי, נפצעתי, יש לי, ירד לי מלא דם. הבן שלי שקלט את זה, ישר תפס לו את כל החתיכה שם לעשות לו לחץ ישיר. אני מסתכל, אני רואה שלולית של דם, מתחילה דם פורץ. אני בנסיג של רגע שיחרתי את העניבה שלי, עשיתי לו חוסם עורקים עם העניבה. אמרתי לכולם להתפנות לכיוון הבית כנסת, שליד, המקלט. שילכו לשם, אני ארוץ להביא את התיקונן שיש לי. תיקונן. יש לי תיקונן באות, אני איך להביא. יצאו המתפללים, פתחנו, הציעו לכיוון הזה, אני בא, הולך לכיוון הבית. אפשר להיכנס לבית, הוא פותח את הדלת, אני צריך לזרוק חתיכות של גבס. זאת אומרת, בניגוד לבית כנסת שאיך שהוא נשאר שלם בבית... הכל נפל. רק נמחיש כמה הכל קרוב. זה הפתח הגדול של הבית, כניסה ראשית, ברוך שעשה לנו נזם במקום הזה. כל הזמן עוד היה. כאן בחוץ, הסוכה עוד עומדת, לא פונתה. כמובן שהיא חטפה גם את העדף ואת הכל, אבל היא עוד עומדת. אתם רואים המסגנים פה, הכל אף מאותו פיצוץ, מאותו עדף. עכשיו בבית בעצם עם כל האנשים והילדות שנמצאות, שמכינות בעצם את שולחן האוכל, מה שנקרא. שם כולם... ברוך השם, ניצלו כולם. הם נכנסו מתחת לשולחן. אצלנו בבית אי אפשר להגיע מהבית שלנו למקלט. צריך לעשות כל הסיבוב. צריך לעשות סיבוב, אי אפשר. אני רוצה לעשות אותך אבל בנקודה הזאת, ולשאול אותך, אין ספק שהיה פונס. כשרואים מה קרה לבניין, לבניין, איך הכל התרומם והכל נפל, והפצועים פצועים קלים. סיפרת לי גם שהיו פה ספרי קודש, שרסיס חדר אותם, חדר שלושה ספרים, נכון. נעצר ברביעי. במה אתה תולה את נס ההצלה של המשפחה שלך, של 50-60 מתפללים כאן? אהבת השם אותנו. הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו. היינו בבית שלו. הקמנו לו בית, ועשו לי משכן ושכנתי בתוכם. הקדוש ברוך הוא היה פה. אם אני מנסה להסביר, כמו אברהם אבינו בכבשן שקדוש ברוך הוא נכנס והציל אותו משם. אנחנו צועדים לכיוון המטבח שבו מאכיל הרב בר יוחאי בחסד וברחמים את כל החברים ואת כל המתפללים כאן דרך המטבח. אם אנחנו נכנסים לכאן ויוצאים החוצה, יש שירות אל הבית כנסת. שירות אל הבית כנסת שספג אמנם את מכות העדף, אבל שמר על מתפלליו בדרך נס. הכל פה עוד עדיין ככה לא זז ולא זז מאותה שבת, מאותו חג שמחת תורה. ממש בימים אלה
אתם רואים את הרב בר יוחאי ואת משפחתו בונים ומקימים את הבית מחדש. אבל לפני כן, למרות שהם עברו דירה, שמשפצים את הבית, הם התלבשו על הבית כנסת. בית המקדש צריך להמשיך לעבוד. בית למגורים, לשינה, ללינה, לאוכל, ייקח קצת זמן, נגלה קצת לירושלים, אחרי זה לבית אחר פה בנתיבות, הם גרים עכשיו כאן, אבל בית המדרש עומד על תילו, ממשיך להיות. ואני רוצה לומר לכם ולהזכיר לכם שביום כזה, זה יום של קבלות מבחינתנו, זה יום שבו כל אחד ואחד מאיתנו צריך להיות שותף לרב בר יוחאי ולאחרים שראינו, ולקבל על עצמו מה הוא עושה למען שעם ישראל יקום מתוך האבל, מתוך החורבן, מתוך הצער, מתוך השכול שהיה פה. כמה רחובות ליד גם היו נפגעים בנפש. ולקום בחזרה ולהיות עם בחזרה. וזה בקבלות הפרטיות שלכם, של כל אחד מאיתנו, מסר שלך לעם שצופה בנו כרגע, בר יוחאי. אתה מתוך החורבן הגדול שקמת ובנית את עצמך ואתה בונה את עצמך, מסר אחד לצופים שלנו. אני חושב לכל הצופים צריכים להבין דבר אחד. הקדוש ברוך הוא לא עוזב אותנו לעולם לרגע. גם בכל הדברים הכי קשים שיש, ואנחנו עוברים תקופה לא פשוטה בכלל, כל עם ישראל, לא רק אני באופן הפרטי, גם עם ישראל בכללי. ועם ישראל בכל הדורות. עברו פוגרומים ועברו הכל, אבל תמיד עם התקווה לעתיד, עם הרצון שהקדוש ברוך הוא, זה מה שיוביל אותנו לגאולה. עם זה אנחנו מתקדמים לגאולה. זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה, זה חבלי לידה, כמו שאישה יולדת. אז הצירי לידה, נכון, זה הם כואבים, אבל בסוף יוצא תינוק, יוצאים חיים לעולם. ותרשו לי... זה אותו דבר, ככה זה גם פה. לגמרי. הגאולה שלנו תהיה אותו דבר. ותרשו לי לומר, בר יוחאי, שלי יש תחושה, אני לא רב גדול, אני לא רב בכלל, אבל יש לי תחושה שבית המדרש הזה, אתם מני כאן בנתיבות, יהיה לו מקום של כבוד, בעזרת השם גם בבית המקדש השלישי, על אנשים שעמדו פה ביום שמחת התורה, לא הלכו לשום מקום, התפללו, וחייהם ניצלו גם בהפגזה הגדולה שהייתה כאן על ידי אויבינו. הנה זה הבית כנסת, עליו אנחנו מדברים. מזמור לתודה כמובן, באופן קבוע כאן, מזמור לתודה מכל המתפללים שניצלו בנס. וכפי שאתם רואים, מטר מכאן, אנחנו רואים את אותו בית שחטף את הפגיעה, פגיעה עצומה של עשרות טונים של חומר נפץ, ורק מהעדף, זה מה שקרה לנו כאן. נס אמיתי, הרב בר יוחאי. נס אמיתי. שאי אפשר להסביר אותו בדרך הטבע, ולא מאהבת השם אותנו. מאהבת השם אותנו. תתחזקו, קבלו קבלות, חברים, בעזרת השם, גאולה אמיתית, בעזרת השם בקרוב, ממש. אמן, ולא להתייאש. לא להתייאש. אסור להתייאש, לצפות לגאולה. אסור. עזרת השם. הבית הזה עוד יהיה בעזרת השם בית גדול ומפואר בישראל, עם 18 ילדים ונכדים ונינים בעזרת השם, הרב בר יוחאי, כמו שמגיע לכם בעזרת השם, וזה הבית כנסת עוד יגדל ויפרח ויהיה לבית בית השם גדול ומיוחד.